הזרוע הכרותה שייכת לי שמצאתיה לפני שנים בגן בארוגת עגבניות. היא זרוע גבר בלי בעלים, על כן שייכת לי, זו יד שלישית שבלעדיה אני כותב כל אות. ולתרסה קורא הסקרנים, אני מודה שאני מפיק להם דברי כישוף עשור. לא זיכרוני אני לוחם זו יד שלישית שמצאתי בנבנות, שייכת לי הזרוע הכרותה אשר אולי נטפה אישה צעירה כשבעלה ניחת, כי מצאתי כאשר האיש איבד אותה בארוגת עגבניות ספטמבר 1940. יחיד בלילה בשביליה תועה בעולמה, נופל על אבן בדרדם, אני רואה אותה עם שחר בנקבלות. שייכת לי הזרוע הכרותה אשר אולי נטפה אישה צעירה כשבעלה ניחת, כי מצאתי יקר שמיש איבד אותה בארוגת עגבניות ספטמבר 1940. שייכת לי הזרוע הכרותה אשר אולי נטפה אישה צעירה כשבעלה נכנעת, כי מצאתי הקר שבאיש איבד אותה בארוגת עגבניות ספטמבר 1941. בארוגת עגבניות ספטמבר 1941. שהיה חבר קרוב מאוד של, של הברשה, הם הכירו עוד לפני המלחמה, ואחרי המלחמה הם נפגשו כמעט כל שנה בפריז אצל שגאל. ואת האיורים, כמה איורים, הם החליטו פשוט לשתף פעולה בפואמה שנקראת סיביר, שבכלל נכתבה לפני המלחמה, אבל הם הוציאו מהדורה חדשה ב-1957 ביחד, ששגאל מאייר את הפואמה, אז זה אחד מהאיורים.